שמי יחיאל, אני צייר ומורה לציור ברמת גן. אני יפתח גוברין, מאמן קראטה בשיטת גוג'ו ריו. תמיר סברוב, ויש לי בית ספר לסלסה ובצ'אטה וריקודים לטינים. אני לילי כהן, אני מורה לטאי-צ'י וצ'יקונג. קוראים לזה אווה ניגברג, אני מורה לנגינה בפסנתר. אני תמיר נאור, אני מדריך קרב מגע. אני תמיר כהן. ביחד פתחנו את הבית ספר לקרב מגע, תמיר קרב מגע. פרסום בחוגל בעצם מאפשר לי שקט נפשי. מקום אחד שנותן לך ראש שקט, שאתה יכול להתעסק בכל המיליון דברים שאתה עושה בנוסף ללפרסם. מישהו מחפש חוג, מחפש מקום להתאמן, זה יהיה מקום מאוד גבוה בגוגל. 90% מהטלפונים שאני מקבל מלקוחות זה מחוגל. זה המספר טלפון המיוחד. ברגע שאני מקבל צלצול ממספר לא מזוהה, אני מקבל את ההודעה, עוד פנייה מחוגל. אני לא יודע אם הייתי מגיע לכמות כזאת של לידים במקום אחר. אני יכול להגיד שבשבע שנים זה מאות פניות. חוגל חוסך לי את כל הקטע של לעבוד בעצמי על שיווק של עצמי. יש יותר זמן לנגן וללמד. אני ממליצה על חוגל, מפני שאני מקבלת באמת לידים. יש תוצאות, אני עובדת. אני ממליץ לאנשים לפרסם בחוגל, ויש הרבה לקוחות שחוגל קיבלו, הם אפילו לא יודעים בגלל שהמלצתי להם. הפרסום בחוגל עובד. עם הסכנה שלי יישמע קיצ'י, הפרסום בחוגל עובד. חוגל, לא גוגל.